מה קורה חברים? כאן דניאל מגיקופטר. היום אנחנו נעשה כמה אנבוקסינגים ביחד. יש פה הרבה מוצרים שקיבלתי לאחרונה ואין לי זמן לעשות על כל אחד גם סרטון נפרד. גם אין כל כך צורך, רוב המוצרים שאני מקבל הם די עם אריזות דומות, אלא אם כן יש משהו ממש ממש מיוחד אז אני עושה עליו סרטון שלם בנפרד. בכל מקרה רוב האנבוקסינג, רוב המוצרים פה יהיו מכוניות, חוץ מהדבר הזה שאני ממש באמת באמת לא זוכר מהו. בכל מקרה עוד דבר ממש ממש מצחיק שקרה לי השבוע, ואולי באמת נתחיל ממנו. שימו לב מה יש כאן באריזה. לפני שאני פותח את זה אני צריך להגיד שהזמנתי סוללות מעלי אקספרס למכונית על שלט שיש לי, שקיבלתי עם סוללה תקולה. אז הכוונה שלי הייתה להזמין סוללות ל-WL Toys A959B, אז המכונית המטורפת שעשינו לה גם סקירה. וואו, תמיד אני מבולגן, תמיד יש לי דברים לא קשורים על השולחן. בואו נעשה פה קצת סדר. אז שימו לב, אני הזמנתי סוללה למכונית על שלט הזאת. הסוללה, כל סוללה עלתה בערך $15, אולי פחות. בכל מקרה, אני יום אחד הולך לדואר ומקבל את הדבר הזה עם אותו מספר מעקב שאמור להיות של הסוללות כביכול. באמת לא הבנתי מה קורה, חיפשתי פה סוללות ולא מצאתי שום דבר. שימו לב, זה נראה כמו מכונית בשתי שקל בערך, וזה נראה די אטום, לא רואים פה שום סימן לשום דבר. ואז פתאום ראיתי שאפשר לפתוח את הדבר הזה, שימו לב, בואו נפתח אותה, את המכונית על שלט, מכונית בשקל הזאת, ושימו לב מה מוחבא פה. אתם רואים את זה? מוחבאות כאן שתי סוללות על שלט, שאלו הסוללות שבעצם אני הזמנתי. ושימו לב מה המוכר עשה, הוא הכניס לי את זה בתוך מכונית על שלט, בעצם כדי להחביא את הסוללות. יש חברות תעופה שלא מסכימות לשלוח סוללות, אז המוכרים באלי אקספרס מצאו דרך יצירתית באמת לשלוח סוללות, להחביא אותם בתוך מוצרים, ואז בעצם סוג של מבריחים את הסוללות האלה. אבל הכי חשוב שבאמת קיבלתי את הסוללות, סוללות שמאוד חיכיתי להם, כי באמת הסוללה של המכונית הזאת מספיקה בערך ל-10 דקות ולפעמים אני פשוט רוצה יותר זמן, אז טוב שיש לי את הסוללות האלה. המוצר הבא שאנחנו נעשה לאנבוקסינג זה ה-WL Toys, מכונית על שלט באותו גודל פחות או יותר כמו המכונית הזו, רק שהיא יותר בנויה לשטח. בואו נעבור בקצרה על כל הדגמים של המכוניות על שלט של WL Toys. כמו שאתם רואים יש לנו פה הרבה מאוד דגמים. יש לי, כבר עשינו סקירה על ה-A959A, עשינו סקירה על ה-A959B, והפעם הבאתי לכם את ה-A959 שבנויה לשטח. המכונית הזאת הזמנתי מאתר בנגוד, היא עלתה לי באזור $70 עם משלוח, אבל שימו לב, לא משלוח רגיל, משלוח עם DHL, מה שאומר שתוך בערך 5 ימים עד שבוע המכונית הזאת אצלכם, בערך 250 שקל זה יוצא, עדיין מתחת לרף המכס. המכונית הזאת אמורה להגיע לאזור ה-50 קילומטר לשעה. אנחנו גם כמובן נעשה סקירה עליה ונבדוק אותה בהשוואה למכוניות האחרות של WL Toys שיש לי. כמובן כל הפרטים וקופון הנחה יהיו בתיאור של הסרטון. היא בעצם יש לה גלגלים שיותר בנויים לשטח, יותר, הביצועים שלה יותר מתאימים, גם הצמיגים שלה יותר מותאמים לשטח, ככה שבאמת מעניין לאן נגיע עם המכונית הזאת. אנחנו כמובן גם נבדוק אותה בתנאי שטח, ובואו נראה מה קיבלנו בקופסה. נראה את המכונית עצמה קודם, שימו לב איזה יפה היא, בהחלט מרשימה, בצבע אדום שחור. בואו נראה אותה בהשוואה ל-A959B. אך, למה לא סגרתי את המכסה שלה? אז שימו לב, למרות שהם באותו סקייל של גודל, כן ניתן לראות שיש הבדל בגודל, זאת היא קצת יותר גדולה. היא גם קצת יותר גבוהה, מה שבאמת מתאים אותה יותר טוב לשטח. יש לה גלגלי שטח ממש ממש טובים פה. היא בהחלט תביא לנו ביצועים ממש ממש טובים בשטח, ואתם תראו גם את הסקירה עליה כמובן בקרוב בערוץ. ובואו נראה מה קיבלנו איתה. האמת שזה קופסה שהיא די רגילה של WL Toys, יש פה את הדברים הרגילים שבדרך כלל אנחנו מקבלים עם כל המוצרים. יש לנו את המטען כאן, יש פה עוד משהו, בואו נראה. לא, רק מטען יש לנו, ומפתח גלגלים שגם מגיע לנו עם כל מכונית של WL Toys. יופי, נחמד מאוד. ומבחינת סוללה אגב זה אותו דבר כמו של ה-A959 הרגילה שכבר עשינו אנבוקסינג וסקירה עליה גם. זה השלט,
אותו דבר כמו השלט כמו השלטים האחרים של ה-WL Toys, יש לי כבר עוד שני שלטים כאלה ואפילו עוד אחד בדרך, אז זה כבר השלישי. אז השלט רגיל, אותו דבר כמו המכוניות הקודמות, אין צורך לעבור עליו. שלט די טוב, הוא די נוח, אז אין מה להחליף אותו גם. אוקיי, אז בואו נשים את הקופסאות האלה בצד ונעבור לקופסה שעדיין לא ראיתם. האמת, אני אפילו גם לא ראיתי אותה, אין לי מושג מה יש בפנים. לפי המספר מעקב יש מצב שזה גם מכונית, אז בואו נראה. אני אפתח את הקופסה. בדרך כלל, האמת, לפני שאני עושה אנבוקסינג בערוץ, אני תמיד בודק מה זה הפעם. אוקיי. אוקיי. רק השם ברח לי. זה מכונית על שלט. אפילו יותר קטנה מהמכוניות האלה. זאת מכונית על שלט שיכולה להגיע ל-20 קילומטר לשעה, אבל היא ממש ממש קטנה. היא בסקייל של 1 על 32, מה שהופך אותה בעצם למכונית הכי קטנה אחרי המכונית בפחית שהייתה לנו. אז בואו נראה מה קיבלנו בתוך האריזה. אוקיי, יש לנו כאן... וואו, היא ממש ממש מגניבה. היא ממש ממש מגניבה המכונית הזאת, שימו לב איזה גודל. הדבר הזה יכול להגיע ל-20 קמ"ש. מטורף, אפילו יש לה קפיצים. מאחורה היא לא קפיצית, רק מקדימה יש לה שני קפיצים כאלה. בהחלט מגניבה, היא מאוד מאוד מגניבה. הגלגלים הקדמיים שלה נראים טיפה יותר קטנים מהגלגלים האחוריים, יש לה ספוילר, נראה כאילו היא בנויה למהירות. בואו נראה מה עוד קיבלנו איתה. יש לנו את השלט, שלט מאוד קטן ביחס לשלטים אחרים. ראיתם מקודם איזה שלט בומבילה. מה זה הסוללות האלה? מה זה? זו הסוללה של המכונית, ויש לנו פה מקום לשתי סוללות אצבע. אוקיי. ומה עוד קיבלנו כאן? בואו נפתח את הקופסה הזו. אוקיי, קיבלנו קונוסים כאלה. מאוד נחמד. קונוסים שנוכל לאתגר את המכונית יחד איתם. מאוד מאוד נחמד. אם אני לא טועה, היינו אמורים גם לקבל איתה רמפה קטנה. אני לא יודע אם קיבלנו את זה, או שאולי... לא, כנראה שהרמפה לא הגיעה, או שהיא מתחת פה באיזושהי צורה. הנה, מגניב. זאתי הרמפה, רמפה מקרטון, שכמובן תאפשר לנו לבצע קפיצות עם המכונית הזאת, והרמפה הזאת היא די עלובה, האמת. חשבתי שהיא יותר מגניבה. אני כנראה אעשה רמפה יותר גדולה למכונית הזאת. כמובן, אני אוהב לאתגר את המכוניות שלי כמו שצריך. וזהו חברים, זאתי בסך הכל המכונית, המכונית מאוד זולה, אני לא זוכר כמה היא עולה, נראה לי באזור ה-20 דולר גם. יש לנו ספר הוראות וכל מה שהראיתי, יש פה גם מברג, עוד מברג לאוסף המברגים. וזהו חברים, זאתי המכונית שגם עליה אנחנו נגיע מתישהו לסקירה בקרוב. וזהו חברים, זה מה שרציתי להראות לכם, אלו המוצרים החדשים שקיבלתי לבינתיים, כמובן שיש עוד בדרך. וכמובן יש לנו פה עוד סרטונים בעריכה, זה הסרטון שאתם תראו ביום רביעי, אני לא יודע באיזה יום הסרטון הזה יעלה. בכל מקרה, תירשמו לערוץ אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים על מוצרים בשלט רחוק, עוד כל מיני מוצרים טכנולוגיים וכל מה שאני אוהב להזמין באינטרנט. וזהו חברים, אני הייתי דניאל מגיקופטר, תעשו לייק אם אהבתם ותירשמו לערוץ. נתראה בסרטונים הבאים. ביי חברים.